ברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו גם ביוטיוב וגם באתר שלנו, אתם מוזמנים להיות חלק מהמנויים שלנו, יש לנו כבר 50,000 וזה אומר שיש פה מה, יש פה הרבה דברים טובים להציע לכם. אנחנו עם עורך דין אילן ציון, שלום אילן. שלום לכם. טוב, תראו, אני חושב שאין הרבה מאוד, בוא נגיד, לא יודע אם אין מי, אבל הרבה מאוד צפו בסרטון באמת המטלטל של איזה 11 דקות שבו אתה בהרצאה בפורום קפה שפירא מסביר. בעצם, אם עד עכשיו כל הזמן אנחנו דיברנו על מושגים של בגץ כאג'נדה, אתה פתאום פרסת את זה שיש פה בעצם תפיסת עולם סדורה עם מטרות מוכוונות, זה כבר לא אג'נדה. כמו שחשבנו. נכון מאוד, אני רואה שאתה הבנת מצוין את ההרצאה הזו, זה מה שאתה אומר. בגץ זה בעצם מבנה, שנבנה, שבנה אותו בעצם אדם שקוראים לו אהרון ברק, אתם ודאי יודעים, מכירים, הוא גם לא התבייש לקרוא לזה, מדינת כל אזרחיה, הוא השתמש בביטוי. מה זאת אומרת, אם אתה תשאל את אהרון ברק היום, אתה תשאל אותו, אתה בעד מדינת כל אזרחיה, הוא יגיד שכן? כן, הוא השתמש גם בביטוי, בוודאי. כן, כן, הביטוי הזה זה ביטוי של אהרון ברק, מדינת כל אזרחיה. אוקיי, והמשמעות של מדינת כל אזרחיה צריך להבין, זה בעצם שוויון מוחלט בין יהודים וערבים, גם נשמע נהדר. הלוא זה ערך השוויון שמדברים עליו כל הזמן. ומה זה שוויון בין יהודים וערבים? זה אומר שוויון גם בהגירה. בעצם המשמעות, אני רוצה להזכיר, שהציונות בעצם, אולי לא יודעים, ציונות זה לא ערבים, ציונות זה בעצם הבסיס שלה, זה אפליה מתקנת ליהודים בישראל. זה כמו שמורת האינדיאנים של היהודים, אחרי שניסו לחסל אותם, והם יש להם מקום אחד בעולם קטן, שבו יש להם יתרון בזכויות, יש להם זכויות יתר, בייחוד בנושא של הגירה. ובא אהרון ברק ואמר, מי רוצה להחיל שוויון מוחלט, גם בנושא הגירה למעשה, אנחנו רואים את זה בעצם, זה בעצם הרעיון של בגץ, זה בעצם הכיוון שהוא, הצעה שהוא נבנה בה. עכשיו, כן. מה שהסברתי גם, ששופטי בגץ כפרטים, הם בעצם משרתים את המכשיר הזה שנקרא בגץ, בלי אגב ספציפית שכל אחד מהם רוצה את התוצאה הזו, אבל מאחר שה-DNA של בגץ, הוא לפי התוכנית של אהרון ברק, בעצם אותה מדינת כל אזרחיה, כלומר להכין שוויון בסופו של דבר מוחלט, גם בנושא הגירה, המטרה של בגץ בסופו של דבר היא כל הזמן תהיה, להכניס לפה לא יהודים, מוסלמים, עד שברגע שתהיה לו את האפשרות גם לבטל דה פקטו את חוק השבות, גם אם הוא לא יכול לבטל אותו פסיט, הוא יכול בעצם לאפשר את השיבה כביכול במרכאות של המוסלמים, בדרכים אחרות, וזה מה שהוא עושה כבר הרבה מאוד שנים. אני אישית מעורב בדבר הזה, בנושא של למשל איחוד משפחות, ב-2012 אני ניהלתי את ההגנה לצד המדינה, כנגד אותו בגץ מפורסם, שנגמר ב-6-5, ואז בפירוש, 5 שופטים, שבראשם אסתר חיות ודורית בייניש, היום זה אסתר חיות, זה מה שרלוונטי, קבעו במפורש שצריך להכניס לפה מאות אלפים של מוסלמים, בלי שום בעיה, למרות שהם ידעו, והיה הייתה מונחת חווה דעת בפניהם שאומרת שישראל בתוך 60 שנה תהפוך למדינה בעלת רוב מוסלמי. זה לא יטריד את אסתר חיות. למה? כי אסתר חיות זה קופי פייסט של אהרון ברק. היא פשוט ממש אהרון ברק. זאת אומרת, כמו שדורית בייניש הייתה, היא שופטת אנטי ציונית. היא לא יודעת, אני לא יודע, אני לא מתעסק רגע בה. אבל בפועל זה מה שבגץ עושה, והיא משרתת את זה. השאלה מתבקשת מדברים כאלה חמורים, היא בסוף, אתה אומר, עומדים בפניך אנשים, בסופו של דבר, אפשר לחלוק עליהם, אפשר הכל, אבל אתה יודע, הנחת יסוד אומרת, אנשים האלה ציונים כמונו, יש לנו מחלוקות, ופה אתה, זה מעבר לזה, זאת אומרת, אתה מייחס פה כמעט זדון, אתה מבין, זה לא פשוט לשמוע את הדברים האלה, גם לאנשים שמתנגדים לצורך העניין תומכים ברפורמה, כן? זה בדיוק הבעיה של אנשים. אנשים מנסים להבין כל דבר בדרך המשקפיים שלהם. בפועל, אני לא מסתכל על ניתוחים כאן, אני מסתכל על מה שהם עושים. ובתור אחד שמסתכל שנים וכבר 20 שנה נמצא במערכת הזו, מתעסק בנושא הזה, כל הסימנים נורא ברורים. כשלמשל ביטלו 4 חוקים של חוקי הגירה ולהוציא את המסתננים, לי זה היה ברור לחלוטין, כי אני כבר נמצא פה הרבה שנים, אני יודע בדיוק למה זה. כשהכניסו לפה 10,000 מסתננים על ידי ביטול דה פקטו של ההחזרה החמה, גם זה היה ברור לי, כי הכל התכתב עם איחוד משפחות. אני מסתכל על מה שאנשים עושים. נכון, נכון, אתה צודק, אסתר חיות נבחרה בפינסטה על ידי אהרון ברק, כמו שדורית בייניש נבחרה בפינסטה. אלה לא סתם אנשים שנבחרו, אלה אנשים שיש להם אג'נדה קיצונית מאוד. בכנסת למשל, אחד כמו עופר כסיף,
יכול להיות שיש יהודי שיתנהג ככה, אז תתפלא שאני אספר לך שיושבת לך בראש בית המשפט העליון מישהי עם צורת חשיבה כמו שלו. למה זה נראה לך מוזר? אם בחרו בה והיא עושה את הפעולות שאתה רואה שהיא עושה, אתה צריך להסיק הפוך, לא להגיד רגע, לא יכול להיות ציונית, זה כמו שרוב האנשים עושים. אני מסתכל הפוך, אני מסתכל על מה שהיא עושה, ומזה אני מסיק. ומאחר שאני כבר המון המון שנים ואני... ומה, הרי חלק, אנחנו יודעים שחלק, ודאי שחלק מהשופטים בתוך בגץ, הם לא, בטח לא ימצאו או מגיעים ומונעים מהתפיסה הזאת. אתה אומר שמה, הם מוטמעים בתוך המערכת באיזושהי צורה של... שואל שאלה מצוינת, השאלה שלך היא מצוינת. זה אגב הדבר שבדרך כלל שואלים אותי, מה, שופטת כמו יעל וילנר, שופטת דתייה, או שופט כמו נועם סולברג, שהוא בכלל לדעתי מתנחל או משהו כזה, איך זה יכול להיות שהם תומכים? אז אני אומר לך, כל המשפטנים, לא רק הם, כולם בעצם פועלים ומאמינים בנכונות של פסקי הדין של בגץ. ומי נראה לך כתב את פסקי הדין של בגץ ב-30-40 השנים האחרונות ולמעשה קובע את הטון שם? מי קובע את הטון הציוני הזה שכבר נכלל והוא חלק מהפסקי דין האלה? זה אהרון ברק. זאת אומרת, אם אני קורא את הטקסטים ומאמין לפסיקה של בגץ, אני באופן טבעי כבר מקבל עליי את כל מה שאהרון ברק אומר. זה כל הסיפור פה. ספר ההלכה לצורך העניין כבר נכתב. זאת אומרת, ספר ההלכה, כן. עכשיו בוא נניח סתם דוגמה, אתה למשל נניח אדם ציוני, ונניח אתה מבין את זה, ואתה נניח מחר בבוקר נבחר להיות שופט בית משפט עליון, ונניח שאתה לא מסתנבר מהכוח, ואתה שוכח את החברים שלך שיושבים איתך שמה, וכל מטרתך זה לעצור את זה, נניח, אוקיי? מה נראה לך יקרה? מהר מאוד ברגע שיבינו מי אתה, אתה לא תיבחר יותר להרכבים שדנים בנושאים האלה, אתה מהר מאוד תהיה מוקצה שם, תתעסק במיסוי בינלאומי, אתה לא תתעסק בנושאים האלה, כי הגוורדיה המרכזית של השופטים תמשיך לעסוק בזה. אבל זה לא קורה לרוב האנשים, כי רוב האנשים הם כבר מראש מקבלים את הפסיקה של ברק, וזורמים איתה. ולמעשה, אני סבור שהם אפילו לא מודעים או לא רואים את התוצאה של פסקי הדין האלה. אוקיי, אבל אתה צריך לזכור תמיד, שמי שמוביל את הכל זה נשיא בית המשפט העליון, הוא קובע את ההרכבים, הוא יכול בעצם לקבוע את הכיוון, ולכן ברק ספציפית, באמצעות עקרון הסניוריטי, דאג לבחור אנשים מאוד קיצוניים בעמדותיהם, כמו בייניש, כמו חיות, שמה שנקרא לא רואים ממטר, הם הולכים עם האג'נדה עד הסוף. זה הסיבה בעצם שאנחנו רואים את זה כרגע. תראה, אני אגיד לך מה עכשיו, לאור איך שאתה דברים, מתאר את הדברים, אני מתחיל לחשוב, אני לא מדבר עכשיו על הפשרות שאנחנו הולכים לעמוד בפניהם, שגם הרפורמה המוצעת לא יכולה לעמוד בצורה פשוטה כנגד הגנטיקה המובנית שאתה מתאר פה, שנבנתה והיא הדוקה קודם כל אתה מבין נהדר, אני חייב להגיד לך. ברור שהיא לא יכולה. דרך אגב, אני רוצה להגיד שהרפורמה הזו, הכוח שלה לא היה במה שהיא עושה, אלא בעצם זה שעושים בכלל רפורמה. עד היום, בגץ כבר הכריז על עצמו כריבון למעשה, ולא הכיר בשום רפורמה. ועצם זה שבכלל מישהו עז לעשות רפורמה, זו הייתה הבעיה שלו. תשים לב שכל הפיצוץ הנוראי שראינו עכשיו, הוא לא נבע באמת על איזשהו סעיף ספציפי. בסופו של דבר לא נשאר מזה כלום, נכון? איזשהו שינוי קטן ברכב הוועדה. למרות זאת, תשים לב שהיה פיצוץ ענק, נכון? למה? כי בגץ בכלל לא מסכים לשום רפורמה. עצם העובדה שגוף אחר עושה רפורמה במערכת המשפט, כשהוא כבר הכריז על עצמו כריבון, לא מקובלת עליו. ודרך אגב, אני אפתיע אותך, ובעצם אני אומר משהו שדי יצער פה אולי, לא דעתי לפחות אופן. למעשה כבר לא תהיה באמת רפורמה. אנחנו כבר נמצאים למעשה אחרי סוג של הפיכה כרגע. למעשה הממשלה עכשיו מנהלת מסע ומתן עמדת חולשה כל כך גדולה, שאין לה שום אפשרות להעביר רפורמה אמיתית. זה יותר לצורכי, בוא נגיד, יחסי ציבור. הרפורמה הזו שתעבור, אם היא תעבור חס וחלילה, כבר אני אומר, היא תהיה רק רפורמה שתחזק את בגץ, היא תקבע את היתרון שלו. למעשה, אני אישית חושב שבמצב הזה צריך מיד להפסיק ולדון על שום רפורמה. עדיף כבר שום רפורמה, מאשר אותה רפורמה שעכשיו אנחנו נעשה בסיטואציה הזו שמסתירה בעצם את ההפיכה שבוצעה. בפועל בוצעה פה הפיכה, כמו שראינו אותה, כפי שאני אמרתי גם בהרצאה שתהיה, אוקיי? ההפיכה הזו, ראינו עכשיו, היא איזשהו שילוב של בגץ, כמובן, בשליטה. עם כוחות הביטחון, עם האליטות ששולטות במשק, וההסתדרות וכו', הם בעצם שללו בממשלה את היכולת לבצע את הרפורמה שהיא הייתה חייבת לבצע מכוח ה-64 מדטים שהיא קיבלה. עכשיו מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים כביכול איזשהו מסע ומתן, ברור לך שאני יותר כבר מודאג מהרפורמה שתעבור, להגיד את האמת, אני מעדיף שלא תהיה שום רפורמה. עדיף שהעם ידע שהייתה פה הפיכה, עדיף שהעם ידע שבקץ הוא דיקטטורה, והוא שולט בו, ועדיף שבגץ, שהם ידע, שבגץ מכניס לפה המוני מוסלמים. עדיף שהם ידע את זה, ושלא נכסה את זה, ולא נספר סיפורים לעם. עדיף את המצב הזה.
רגע, תשמע, זה כבר, עכשיו אתה מסבך אותנו עכשיו עוד יותר. אתה אומר, ואני מבין את ההיגיון של מה שאתה אומר, אתה אומר, תשמעו, החבר'ה, הרפורמה הזאת, בטח בסיטואציה הזאת, הולכת אולי רק לתת איזושהי תחושה שתיקנו משהו, ובעצם קיבלנו את האירוע. אוקיי, עכשיו אנחנו, תשמע, חייבים עכשיו לחשוב הלאה, אז מה כן? אז איך אנחנו בעצם יוצאים אתה שואל שאלות נהדרות, ואתה ישר מנת מה שאני אומר. אני אגיד לך את דעתי. אני חושב שאנחנו נמצאים בכלל בסיפור חדש. אנחנו אחרי הפיכה. אנחנו כבר לא יכולים להתנהג אותו דבר. אנחנו במצב שהעם צריך לדעת את המצב האמיתי. הוא צריך לדעת מה קורה פה. ואני מבחינתי, המסר שלי, המטרה שלי לפחות, זה לבוא ולהסביר להם, תקשיבו. לימין קודם כל אני רוצה להסביר, תקשיבו. בג"ץ עובד לבטל את הרוב היהודי, שתבינו, הוא עובד כמכונה, מכונה, סיב, לא השופטים עצמם. אני רוצה, אתה יודע מה, לפני הפתרון, לפני הפתרון, תגיד לי רגע, באמת, אני חושב שכדאי לחדד את זה. איך נראית מדינת ישראל עם מדיניות בג"ץ בעוד 20-30 שנה? בוא נחדד את זה רגע. אני אגיד לך יותר מזה, אני בבג"ץ ב-2012, שאז ניסו בעצם להכניס לפה, מאות אלפי מוסלמים בייחוד משפחות, אני ניהלתי את ההגנה לצד המדינה, אותו בגץ מפורסם של 11 שופטים, וניצחנו בנס 6-5. עכשיו, באותו בגץ אני הבאתי, היחיד שטענת את הדיון דמוגרפי, זה הייתי בעצם אנחנו, התנועות שאני הבאתי. ואני הבאתי חוות דעת של פרופסור ארנון סופיר, גדול הדמוגרפים בישראל, לפי חוות דעת הזו, בבית חל 2010, כן? אם באותה שנה הייתה מבוטל בעצם התיקון הזה לחוק הכניסה לישראל, היו נכנסים, לפי כמויות המוסלמים שהיו נכנסים לפה, בייחוד משפחות, ישראל בגבולות 67, אני מדבר, הייתה מאבדת את הרוב היהודי שלה בתוך 60 שנה. כלומר, תוך 60 שנה מאותו תיקון, היה כבר רוב מוסלמי בגבולות 67, אני מדבר. זה מדובר על משהו שכבר נטען. אוקיי? זאת אומרת, על זה אני מדבר. עכשיו, אם אתה שואל אותי, להערכתי, בגץ, ברגע שהוא הופך לדיקטטורה מוחלטת, כלומר אין עליו שוב ביקורת, הוא הולך לפתוח את השרים אפילו עוד יותר מהר. ודרך אגב אני אתקן אותך, שעכשיו עומדות בפני הנשיאה חיות, 9 עתירות חדשות לביטול אותו תיקון לחוק הכניסה לישראל, אותו תיק בדיוק שהיה עם ה-6-5, רק שהפעם חיות סגרה את הדלת להופעה של גופים כמוני לצד המדינה, למעשה התיק עכשיו מתנהל במחשכים, אתה לא יכול לדעת מה קורה שם, אבל כמעט בוודאות, היא תפתח את השערים, מה זאת אומרת, איך היא יכולה למנוע? לא מבין את הדבר הזה, מה זאת אומרת, איך היא יכולה למנוע ממך, איך זה עובד טכנית, איך מונים? אני אסביר איך זה עובד טכנית. מה שקורה זה שאז, במספר עתירות בעבר, אני הייתי באמצעות התנועה שלי, תנועת גדר לחיים, הייתי מגיש בקשה להצטרף לצד המדינה. באותו בגץ למשל בייחוד משפחות, אחרי שהצטרפתי בשלב הראשון, אחר כך הבאתי עוד מספר תנועות אחרות, הבאתי לכל אחד עורך דין, והיינו מספר תנועות ביחד, ונתנענו את המאבק לצד המדינה, כי המדינה הייתה מוגבלת לטיעון הביטחוני, אנחנו נתנענו את הטיעון הדמוגרפי. זה היה מספר פה, זה היה בכביש 443, במשטר היתרים, המסתננים, ועוד כמה בגצים ידועים. ואז, לאחרונה, זה התחיל בבגץ ראש הממשלה, אם אתה זוכר לפני שנתיים, משהו כזה, הגשנו בקשה להצטרף, ופתאום קיבלנו החלטה מחיות, שהדבר היחיד הוא שאנחנו מוכנים לקבל תגובה בכתב, ואנחנו לא יכולים להופיע בדיון יותר. ומאז זה המדיניות שלה. זאת אומרת, היא לא מאפשרת לך להצטרף לצד עתירות אחרות. במילים פשוטות, האותר, שים לב, האותר זה אחד מארגונים של בגץ האלה, המשיב זו יועמ"שית שהיא בעצם שליחה של בגץ, ובגץ מחליט בין עצמו, בין האותר לבין המשיבים, שזה הוא עצמו. ואתה טוען, אתה אומר, תשמעו חבר'ה, אנחנו מדברים עכשיו, עזבו רגע את הדמוגרפיה הטבעית שיכולה להגיע עוד 90 שנה, אתה אומר, במדיניות הזאת שממשיכה, אנחנו בעוד כמה עשרות שנים הופכים להיות פה מיעוט יהודי, במדיניות בגץ. נכון, זה מה שאני אומר, ואני מסביר גם, והרבה אנשים מתבלבלים ואומרים, טוב, לא יהיה צביון יהודי או משהו כזה, ומה שאני בא ואומר, שאני בכלל לא מדבר על צביון יהודי, אני מדבר על החיים של היהודים. עלו ברגע, אני אומר אפילו יותר מזה, אני אומר שהתהליך הזה יהיה אפילו יותר מהיר, כי אני משווה בעצם רוב, קצת למצב של הבנקים האלה שקורסים, אתה מכיר את המצב הזה שבנק קורס? בנק קורס, שהם חוששים כבר שלא יהיה לו כסף, אז הם ממשיכים את הכסף מהר, נכון? אנחנו צריכים לזכור שברגע שאנחנו מתקרבים לאט לאט לאותו מצב מסוכן, אנשים יתחילו לברוח מפה, אוקיי? מי שיש לו דרכון כפול, כן. כבר רגל בחוץ, צריך להבין. כמו שקורה, ברור.
תשמע, זה... ואז אגב, אני רוצה שנייה להבין. אני מדבר על אסון נוראי לאנשים פה. ברור, אתה יודע מה אומר הדין המוסלמי לגבי אנשים כאלה. הדין המוסלמי, אני לא רוצה לחזור אותו, לא רוצה לזעזל את האנשים, אבל מדובר פה על החיים, לא מדובר על שום דבר אחר, אוקיי? זה מדובר על אסון נוראי, אנחנו לא יכולים בשום אופן לאפשר את הדבר הזה. מדובר בסיכון של כל ילד פה. ודרך אגב, אני רוצה שהימין יבין את זה, כי אחרי שהימין יבין את זה וידבר על זה, גם השמאל ידבר על זה, וכשהשמאל ידבר על זה, הוא כבר יפסיק לתמוך בבגץ. זה הצורך שלנו, השמאל עצמו, אלה שרצו עכשיו ברחובות והעלו את האנשים האלה, הם לא מבינים מי הם. אנחנו צריכים להסביר לאנשים, אלו, האנשים האלה שרצים ברחובות עם דגלים, הם לא אנשים שרוצים להכניס לפה מאות אלפי מוסלמים, נכון? הם לא רוצים את זה. אבל הם לא מבינים מי האנשים האלה. זה מה שאתה נפלא להגיד. כן, זאת אומרת, אתה אומר, עכשיו הם נלחמים, הם חושבים שהם נלחמים עכשיו על רעלה, או על כל מיני חוקי דת כביכול מומצאים, נעזוב את זה כרגע, אבל בעצם הם לא מבינים שהם הולכים ומגנים על זה, שהמדינה הזאת הולכת, אפילו לא נגיד המילה מדינה יהודית, שהיהודים הולכים להיות פה מיעוט, כי כבר המילה, אני אומר, המושג מדינה יהודית, היא כאילו, הוא כבר כאילו הפך להיות מושג, שאני לא יודע, אפילו לצערי הוא כבר לא מספיק קונצנזואלי, אבל אתה אומר, היהודים הופכים להיות פה מיעוט. אז קודם כל, אני רוצה להסביר עוד פעם, אין דבר כזה מיעוט יותר במדינה של רוב מוסלמי. לא יהיה מיעוט, ירגו את המיעוט. בואו נעשה סדר, זה אחד. דבר שני, נכון, אתה הגדרת את זה מצוין, האנשים האלה, זה כמו ניקח את המאומות האלה בהיסטוריה, הרבה מאומות, כמו המהפכה הבולשוויקית, באיראן, והרבה מהפכות אחרות. בהרבה מאוד מקרים, אותו הספסוף שמעלה את הדיקטטור לשלטון, בסוף הוא נרדף, בסוף הוא משלם בחיים שלו, יש פוליטבירו שלם, אתה יודע, ברוסיה הסובייטית, שסטלין פשוט חיסל את כל הפוליטבירו, כל התומכים שלו. אני אומר, פה זה קצת אחרת, פה האנשים האלה מעלים קבוצה אחרת של אנשים, שבעצם משרתת אג'נדה, שכל המטרה שלה זה לבטל את הרוב היהודי, והם עצמם מקריבים את הילדים שלהם. עכשיו, הם לא יכולים להבין, צריך להבין, ברגע שבן אדם אחד כמוני אומר את זה, אף אחד לא מאזין לו. אבל אם, עכשיו, העובדות שמדבר עליהן עובדות מוכחות, זה בכלל לא בספק. הבעיה שרוב האנשים יש להם חשיבה מאוד, אתה יודע, לא, זה קיצוני. לא, זה לא קיצוני, זה האמת. אנחנו בימין, כולנו צריכים לבוא ולהגיד את זה, ואז השמאל גם יתחילו לדבר על זה, והתקשורת ידברו על זה, ואז שכולם ידברו על זה, כולם יסתפתחו את העיניים, ואז פתאום הדיקטטורה הזו לא תוכל להמשיך בתורה הזו. זה מה שאני אומר. זאת אומרת, אני כבר, אתה אומר, אתה כבר לא רואה איזשהו תהליך דמוקרטי, שאפילו איזושהי התעקשות פוליטית, זה צריך להיות פה עכשיו איזשהו מסע שכנוע והבנה שאנחנו פה לא נלחמים על הדבר הנכון. כמו שהגדרת מילה במילה, תאמין לי, אתה לא יכולת להגדיר את זה יותר טוב. זה צריך לבוא מלמטה. זה צריך לבוא מהעם, אין יותר כוח לממשלה, ודרך אגב, כל דבר שבוא ממשלה ישר ייתקל בהתנגדות, כי זה נתפס כאיזשהו התנגדות, לא, זה צריך לבוא משכנוע של אנשים עצמם, אנשים צריכים לדבר על זה, ואז התקשורת, ואז שידברו על זה בערוצים של 11, 12, 13 פתאום, ויגידו רגע, מה זה נכון, מה יכול להיות דבר כזה, ואז פתאום יגידו רגע, מה קורה עם הרוב, ואז שידברו על זה פתאום יבינו את זה, ואז כולם יקרשו את זה עליו. כן, אני אומר, אבל אתה יודע, כרגע נראה שהשיח עוד כל כך רחוק, אף אחד לא, האוזן לא קרויה, אבל אתה אומר, התהליכים ילכו והתבהרו, ועל זה אתה סומך בעצם. תראה, אני אין לי ספק, תראה, אני ניהלתי את המאבק על עמת גדר ההפרדה, בשנת 2001 עד 2004. כשאני באתי עם הרעיון של גדר ההפרדה, הייתי בן אדם אחד, תחקו עליה, בתחילה, אמרו לי, מי אתה בכלל? עורך דין מ-35 מרמת גן, מה אתה בכלל מבין בביטחון, ואיפה... בסופו של דבר, בסופו של תהליך, כל המדינה, כשהגדר קמה, וכולם בעצם יודעים מה זה הגדר, בהתחלה זה התחיל באותה צורה. אני בא ואומר, אותו סיפור כאן, גם במקרה הזה, ברגע שכולם התחילו להגיד את זה, והדבר הזה יחדור כלפי מעלה, זה יהפוך ל-common knowledge, זה יקרה. זה רק שאלה של זמן, כי תראה, אי אפשר להצליח את האמת. האמת היא חזקה יותר מכל דבר, ועוד יותר אמת קיומית. מדובר פה על איום קיומי נוראי, אני מדבר, איום קיומי נוראי לכל ילד פה, בלי צחוק בכלל, אוקיי? ואי אפשר יהיה להכחיש את זה כשאנחנו כולנו נתחיל לדבר. בן אדם אחד אפשר להכחיש אותו. אבל כשכולם יתחילו לדבר על זה, וזה יתחיל לבוא מכל המקומות, אתה תראה, תזכור את זה, אי אפשר יהיה לעצור את זה, את השיטפון הזה. אני אגיד לך רק ככה לסיום, אני פשוט, זה הרע שאני מרגיש שאני חייב להגיד, קצת מתסכל שוב לראות, שבגלל שאנחנו מתרחקים, בסוף אנחנו עומדים מדינה יהודית, אנחנו שוב חוזרים לאיזשהו מצב של הישרדות, במקום שהיינו צריכים להיות במצב של
בכלל דיבור גם על המהות, אנחנו מדברים כל הזמן רק על הביטחון, והנה אנחנו, בגלל שברחנו מהמהות, אנחנו, אתה בעצם מתאר שאנחנו חוזרים שוב למצב של הישרדות, כי לא השכלנו לדבר על מה זה בעצם מדינה יהודית במהות. תראה, אני מבין את הטענה הזו, אבל אני יכול להגיד לך דבר אחד, אני מסתכל על זה הפוך, אני חושב שמרוב שדיברנו על מהות, לא ראינו את ההישרדות, מבין? אנחנו קודם כל, קודם כל, מי שצריך לשרוד כדי לדבר על המהות, אנחנו הולכים עוד רגע כבר לא לשרוד. מה, זה מטורף. זה פשוט מטורף. אתה נוכל לדבר על המהות. מה? לא דעתי, כן? אני יודע שזה קצת מוזר. לא, אני אומר, עזוב, אתה מתאר מציאות. בסופו של דבר אנחנו באמת, דה פקטו, לפי מה שאתה מתאר, וגם לפי הדברים נשמעים, ובסך הכל אנחנו מכירים את הנתונים וגם את הפסיקות, אנחנו בעצם חוזרים לרגרסיה מטורפת של מצב של הישרדות. וזאת סיטואציה. אבל אנחנו לא חוזרים עכשיו. נזכור שאנחנו לא חוזרים עכשיו, אנחנו כבר יותר מ-20 שנה, מאז עידן ברק, אנחנו הולכים בצעדים מכוונים לכיוון הזה, זאת אומרת, אנחנו לא חוזרים, אנחנו פשוט לא היינו מודעים למצב הזה, והכחשנו אותו, כל מה שאני בא ואומר עכשיו, תסתכלו, זה המצב, אנחנו בהישרדות כבר 25 שנה, זה קורה כל הזמן, אם אנחנו עכשיו, אנחנו רוצים לעבור לפריחה, אנחנו צריכים כל לפתור את הבעיה הזאת, אתה לא יכול להיות חולה סרטן סופני, ופתאום לחשוב עכשיו על, אתה יודע, אתה מבין מה אני מתכוון, אתה צריך לפתור את המחלה שלך, ואחרי שפתרת אותה, אתה יכול עכשיו להתחיל לסגסג, זה מה שאני טוען, אוקיי? ברור. אנחנו יותר מדי מדברים על דברים לא, אתה מבין מה אני מתכוון? אנחנו צריכים לדבר על הקיום הבסיסי שלנו קודם כל. ברור, בזמן שאנחנו חוששים מזה שהצבא והסרבנות, האיום האמיתי שלנו נמצא בכלל בצד, במקום אחר לגמרי. ברור לגמרי. תראה, אני חייב להעיר הערה, האיום של הסרבנות, הוא חלק בעצם מהאיום של בגט, זה אותו דבר. זאת אומרת, הסרבנות הזו שימשה בעצם, לא נעים לי להגיד, אבל אני אומר מה שזה נורא ברור, שימשה בעצם את ראשי הצבא, לכפות בעצם על הממשלה, ביחד עם בגץ כמובן, לעזרת בגץ, למנוע מהממשלה, לבצע את המנדט שלה, זה נורא פשוט, אוקיי, אז הסרבנות הזו בהחלט... על זה לא דיברנו, אני אומר, גם זה צריך להרחיב, אנחנו לצערי, פשוט נגמר לנו הזמן לגמרי כבר מזמן, אבל על איך הדבר הזה הצליח להשתלב ולשלוט על הזרועות, הכי מחוברות בצורה הכי ברורה, גם מבחינה חוקית, לממשלה, לגוף הנבחר, על זה לא דיברנו בכלל, אני לא יודע, כאילו אולי תגיד על זה חצי משפט, ואנחנו נסגור את הדברים האלה. יש לי הרבה מאוד מה להגיד על זה, אני רק אומר, שאני יכול לסרטט במדויק, את התהליך שבגץ עשה, בשביל להשתלט על מערכת הביטחון. אנשים בכלל לא היו מודעים, ואני כבר שנים מתריע על זה. ואחת השיטות, אגב, אני אגיד את זה בקצה, אחת השיטות הקלאסיות הייתה, לנטרל את השרים בבגץ. כלומר, ברגע שהשרים לא יכולים להופיע בבגץ ואין להם עמדה, שים לב שהעתירות נהיו עתירות ישירות כנגד הרמטכ"ל למשל. ברגע שבגץ התחיל לדון בעתירות ישירות נגד הרמטכ"ל, הוא הפך את הרמטכ"ל לכפוף אליו, תבין. ובגץ הצליח להפוך את רשויות הביטחון באופן ישיר לכפופים אליו בכוונת מכוון, שלא נבין. שני ניטרו לשרים, ועכשיו אתה ראית את התוצאה. התוצאה הייתה עכשיו שהצבא זיהה את הריבון כמי כבגץ. ברגע שהוא זיהה את הריבון כבגץ, קבוצה הפיכה. כמו שתיארנו מקודם, זה בעצם, זה כבר גדול כבר מהרצונות האישיים של הפרסונה. זה כבר מובנה, התלות מובנית. מטורף. לגמרי, ותראה, תשמע, ברק זה לא אדם רגיל. זה גאון על, אני אומר את זה. אנשים חושבים שהוא גאון במשפטים, אני מסכים, אבל הגאונות הרבה יותר גדולה שלו במשחק שחמט הזה. כל פסק דין זה צעד על לוח השחמט, צריך להבין. וברק הצליח בגאונות שלו ליצור סיטואציה כזו שבגץ משתלט גם לרשויות הביטחון. כל ההפיכה הזו כבר כתובה המון שנים אצל בגץ. תשמע, ב-2017 ברק אמר את המשפט המפורסם שאם ראש ממשלה לא יקיים צו של בגץ, הרי שזה פוטש, ואז הטנקים יכריעו. המילה החשובה בהגדרה הזו זה המילה פוטש, לא הטנקים. פוטש עושים נגד מי? נגד הריבון. כלומר, בגץ, בדיוק. כלומר, כבר ב-2017, לא עוד שברק חזה בדיוק מה שיקרה, הוא גם הכריז על בגץ כריבון באופן רשמי, והנה אנחנו רואים, כל מה שאתה רואה עכשיו זה תולדה של זה. וואו. אילן ציון, תשמע, הדאגת אותנו, אבל טוב שכך, דברים לא פשוטים. צריך להגיד שאני, אתה יודע. כן, לא, צריך להסתכל על המציאות. תודה רבה, אילן. כן, אני מודה לכם. אתם מוזמנים לתכנים נוספים שלנו באתר וביוטיוב. תודה רבה לכם.